תלמידים. בוקר טוב המורה, מקווים ששלומך טוב היום. מקווה ששלום כולם בסדר גמור היום, נא לשבת. רציתי רק להודיע על הבחינה בהנדסה אנליטית, כל התלמידים קיבלו 100 כמו תמיד, ואני שמחה מאוד על כך, גאה בכם. מי יכין שיעורי בית? כמובן, כמו תמיד, אני שמחה לראות שכולם הכינו שיעורי בית. נתחיל בשיעור. כולם שקט בבקשה. צבע מהמם, קניתי אותו בשוק שרה. נא לפתוח מחברות וספרים כולם בבקשה. מישהו הכין שיעורי בית? כן, אני מחכה לתשובות חברים. איריס, הכנת שיעורי בית? OMG. אני הכנתי... אני אחפש, אני ממתינה, אני רוצה עכשיו שתגידי את המחברת ותגידי לי אם הכנת או לא. אני רושמת פה שיעורי בית. בסדר, המורה, רק אני בכיתה. נכון יפה. יעקב, הכנת שיעורי בית בבקשה? הייתי בטוח שזה לא להיום, הייתי משוכנע בזה. כמובן, כמו תמיד. שלי זה בלוקר, רגע, אני אביא מהלוקר, בואי. אני מבקשת מישהו אחד שיציל פה את הכיתה. הכנת שיעורי בית? המורה, מה תתפלת עליי? אני עבדתי אתמול בלימוזין, מה פתאום שאני אכין שיעורי בית? עוד פעם את אותם תירוצים, חברים. מישהו הכין שיעורי בית? כן, אני להציל את הכיתה? אני, המורה, אני. סבסה, כל הזמן אני מצביעה והיא לא נותנת לי. כולם לפתוח מחברות, ספרים, אנחנו שיעור היסטוריה. תהליכי שינוי באירופה ובעולם היהודי עד מלחמת העולם הראשונה. לפתוח מחברות וכולם להעתיק בבקשה מהלוח. המורה, כנרת, את יכולה לזוז בבקשה רגע? מה קורה פה חברים? ביקשתי לפתוח מחברות ולהעתיק מהלוח. מה זה משנה מחברת או צילום? מה זה משנה? אני מעתיקה את זה בבית, הרי את מסתירה לי. עופר, מה זה הטלפון הזה באמצע השיעור עכשיו? מה קורה פה? אני מבקשת לקבות את הפלאפון. יש! המורה, את לא מאמינה, קיבלתי זימון ליום סיירות, את לא מאמינה? כל הכבוד, אני שמחה עופר, אבל כרגע לקבות ולהכניס את הפלאפונים. אתם הולכים להיבחן על זה בשבוע הבא, חברים. מה זה הטלפון הזה? זה השעון מעורר שהכנתי, אני סוגר המורה. לסגור בבקשה ולהכניס לתיק. עכשיו הוא איתו. תכננתי עכשיו לקום. בוקר טוב, אילי. מה יהיה בפלאפונים האלה, חברים? מחפש את רינגטון, מה קרה? שי, מה קורה פה? מה קרה הטלפון הזה פה באמצע השיעור? רגע, המורה, זה בקשר לעבודה שלי, אני חייב לעבוד בערב, אני חייב, כן, בלימוזין. אתה יוצא החוצה ולא חוזר לכיתה. המורה, באמת, תביני. המורה, אני חייב לעבוד היום בערב, אני עוד מעט חוזר. שי, לא להיכנס לכיתה בבקשה. יופי, אני רואה שכולם נוכחים היום וכולם לבושים תלבושת אחידה. נתחיל את השיעור. טלי, אני רואה שאת בלי תלבושת אחידה, מה קורה? המורה, כל החולצות שלי היו בכניסה. אוקיי, אנחנו ממשיכים. כן, אילן, למה אתה בלי תלבושת? עוד פעם אותו דבר, המורה, יש לי תוספת זמן. מה הקשר? יש קשר? על האיחור. יש לי תוספת זמן, יש התארגנות. תוספת זמן, זה כולל הפסקות, כולל הגעה בבוקר. לך תשים את החולצה בחוץ ותיכנס חזרה לכיתה עם התלבושת בבקשה. איזה תלבושת? תצא החוצה, להחליף את התלבושת ותחזור חזרה לכיתה בבקשה. רגע, אני אצא החוצה. והטלפון גם, נהדר. טוב, אפשר להתחיל בשיעור, חברים? אבל זה יצא לי קשיי התארגנות. סליחה. שעונות של זה. ורד, מה זה האיחור הזה? סליחה, לא יקרה שוב.
סליחה שאיחרתי. מה זה האיחור הזה, אוליביה? זה ענק כל הזמן עוצר באמצע הדרך. לגמרי כן. די עם זה? שבט. שי, אני רואה אותך, אתה יושב שם בסוף, אבל אני רואה שגם לך בתלבושת אין את הסמל של בית הספר. סמל המורה, סוף שנה, התקלף הכל, ירד בכביסות. אסתי ואת, גופייה, תלבושת, בלי תלבושת, מה קורה? הנה, אוהבת. אז בבקשה לשים עלייך, לא בתיק, עלייך. הנה, עליי. טוב, אנחנו מתחילים את שיעור המחנך להשבוע. אני מבינה שכל השבוע עבר מצוין, קיבלתי פידבקים חיוביים מכל המורים המקצועיים, הייתם נהדרים, אני גאה בכם, כיתה יקרה, ואין לי נושא, כרגע הייתי רוצה שמישהו מכם יעלה את הנושא שאתם רוצים לשוחח עליו השבוע. מסיבת סיום. התחממות הגלובלית. טיולים לחו"ל. רעיון יפה מאוד. טלי? יחסי חתולים וכלבים בשכונות עוני. רעיון יפה מאוד. יא. איילת. מתי נפגשים עם שירן? רגע קשר לצבא. כן רחל, בבקשה. מקומו של בית הספר בעידן הפוסט-מודרני. וואו, זה מעניין. אסתי, למה לא ניגשת למתכונת בלשון? כי שחף לא העיר אותי. הייתי אתמול מאוחר באירוע ולא הספקתי להתכונן. הייתי ברעיון של הסוכנות. שנת שירות, נו, תגלו הבנה. זה היום התנ"ך. מה זה היום התנ"ך? זה היום אתה לומד, יום התנ"ך. אני הלכתי לנחם את שירן, אני נפרדה מהחבר שלה, הייתי חייבת להיות איתה. למדתי עד הבוקר, בבוקר אמרתי אני אשב 5 דקות, נרדמתי ולא הגעתי. היה לנו פאנצ'ר, הייתי חייב לעזור לאבא שלי עם הגלגל שם, קשה לו, מהגב שלו תפוס. מורה, שכחתי את המשקפיים אצל חברה שלי. אני ישנתי אצל אסתי. בניתי על האוטו, יצאתי לחנייה, ופתאום אין אוטו. מה, ההורים שלך לקחו אותו? זה תירוץ שעוד לא שמעתי. המורה, אני כן הייתי במבחן באנגלית, אבל נכנסתי לזין אחת ועשיתי איתם את המבחן. לא הייתי כל היום, הייתי ביום הומיה והתקבלתי להיות בשריון. Con los terroristas. Harlem Shake. Con los terroristas. יפה מאוד. אוליביה, את בלי תלבושת, מה איתך היום? למה את צריכה לישון? לא התכוננתי לזה. היא התכוננה למשהו, היא באה... גם איחור וגם תלבושת. חברים, ביקשתי לפתוח מחברות ולהעתיק מהלוח בבקשה. לא משנה, זה במחברת או... מתי זה יצא לך? תגידי. תפסיקי כבר אחרת. רגע, עכשיו עוד פעם. אז חכי, עופר, חכה שנייה. שוב. איזה תסכול. איזה פרחה. על הפרחה, אני מוגבלת. לא הולך פה. זה כיתה בעייתית. בשיעור. מורה,